שלום לכולם. שלהי חודש חשוון מביא איתו חג שרובנו לא מכירים וכוונתי לחג הסיגד, חג שהיה נהוג אצל יהודי אתיופיה וברוך השם חלק גדול מאוד, אולי כמעט כל יהודי אתיופיה עלו ארצה ואיתם הביאו את החג, חג שנחגג בסוף חודש חשוון בדיוק חמישים יום אחרי יום כיפור כשם ששבועות זה חמישים יום אחרי uh, פסח. חג שבבוקר צמים והיו עולים לראש הר, פה בארץ הולכים הרוב לארמון הנציב, אבל היו עולים לראש הר עוד באתיופיה, חלק עם התורה, כן, כדי לקרוא שמה, וחלק היו לוקחים איתם אבן שמבטא הכנעה, חג שמבטל או מבטא אחווה, ואחר כך סעודת הודיה וכדומה. עכשיו, מנהג יפה עשו בתי ספר. שיש בהם ריכוז אוכלוסייה מאוד גדול של עולים מאתיופיה שמתייחסים לחג הזה ומאפשרים לעולים האלה, חלקם נולדו בארץ, אבל הוריהם עולים, לחגוג את חגם. זה מאוד יפה. אבל מה אם הילדים באותו מוסד שהם לא ממוצא אתיופי? אז יש מקומות שאתם תלכו לחגוג ואתם תלכו למגרש, שבעיניי יש בזה עיוות חינוכי לא קטן. אבל יש מקומות בעיניי מתקדמים יותר, שגם אם יש שני תלמידים ממוצא אתיופי בבית הספר כולו, הם יגידו להם, עכשיו זה החג שלכם, בואו תעברו בין הכיתות, בואו תספרו מה זה, בואו תספרו על העדה, אולי אנחנו לא מכירים, אולי אנחנו כן מכירים, זאת אומרת, ברגע שיש בתוך בית הספר או בתוך הכיתה אפילו מעט תלמידים ממוצא אתיופי, זאת אומרת, הם יהודים, אבל ממוצא אתיופי, לא רק אומרים להם, טוב, אתם משוחררים, יש לכם יום חופש, כמו שהחוק אומר, זה יום בחירה. כבר כמה שנים במדינת ישראל זה רשום כיום בחירה, יהודי יכול לבחור את זה כיום בחירה, אבל לא יום אחר כחופש, אלא הפוך, אולי ביום הזה אתם נוסעים לירושלים, אבל יום קודם תעברו בין הכיתות, אולי תארגנו טקס לכל בית הספר, אולי תעלו הצגה לכל בית הספר, נותנים להם מקום, תרתי משמע, להם, לתרבותם. ועוזרים לאחרים שלומדים איתם בכיתה, לפעמים גרים איתם בפנימייה, להבין קצת יותר את המורשת העשירה, את, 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 את התרבות היפה ואת החג המופלא הזה. אני שואל מה קורה בבית ספר שלי שלא זכיתי ואין בו אפילו עולה אחד מאתיופיה או נער אחד ממוצא, נגיד שהוריו עלו. מה קורה במשפחה שלי? שבינתיים אף אחד לא התחתן עם מישהו ממוצא כזה, ואין. לכאורה, לפי התיאור שנתתי עד עכשיו, אנחנו פטורים, אנחנו לא בעסק. חג שלהם, אם יש כיתה שזה רק עולים, בוודאי, וגם אם יש מיעוט, ניתן להם להרגיש קצת. אני אומר, לא. אנחנו עם ישראל. אנחנו רוצים להיות עם אחד. אנחנו רוצים לחנך את ילדינו להכיר, להוקיר ולהעריך עדות שונות, מנהגים שונים, אנשים שאולי נראים קצת שונים, אנשים עם הברות אה, שונות, עם שפות שונות. אז אני, דווקא בגלל שאין לי בכיתה, אני אטרח להזמין מישהו שיבוא לספר על אחד החגים היפים שהיום מאפיין עדה מסוימת, האם זה יתפשט לשער העם או לא, זה לא משנה. אני במשפחה שלי, בשולחן השבת שלי, נכון לעכשיו, לא יושב סביב השולחן, כשיש אורחים אז כן, לא יושב סביב השולחן, מישהו, לא זכיתי לכך. שהוא ממוצא, יש לי ברוך השם הרבה מוצאים אחרים, אבל לא מהמוצא הזה, אז אני אספר, אני אדבר. ואפשר גם לגלוש לאקטואליה. מה היחס ליוצאי העדה, מה היחס לאנשים שקצת שונים מאיתנו? זה נכון לאו דווקא כלפי האנשים המופלאים שהגיעו מאתיופיה. יש עוד קבוצות שמרגישות כן קשורות, לא קשורות, כן ממודרות, לא ממודרות. מוריי ורבותיי, חג הסיגד. מביא איתו הזדמנות לנו לחנך את ילדינו, ללא קשר לעובדה שבמקרה מתארח פה נער ממוצא כזה וניתן גם לא לספר. לא! בגלל שאין כאן נער כזה, אז אני צריך יותר לדבר על היחס ועל הטבעיות ועל הבריאות של עם ישראל חוגג, מכיר חגים, מכיר עדות ומכיר שכולם יהודים. חג שמח!